55,000 תושבים בביתר עילית. 55,000 תושבים דורשים איכות חיים, דורשים חינוך, תעסוקה, דורשים שמועצת העיר תעבוד בשבילם. נדמה שמועצת העיר נפלה לתרדמת. נדמה שהאינטרסים של חברי מועצת העיר לא תמיד עולים בקנה אחד עם טובת התושבים. כל כך הרבה נושאים אינם מטופלים, ותוכניות לעתיד לא נראות באופק. תושבי העיר חפצים לראות את העיר מתפתחת. הם רוצים לדעת שיש להם למי לפנות ושיש מי שדואג להם. הם רוצים מועצת עיר שעובדת, עובדת בשבילם. מסתבר שאי אפשר לנהל עיר בחצי משרה. צריך לעבוד קשה כדי לעשות שינוי ולתת מענה לתושבים. תושבים יקרים, רק רשימת אנשים תעשה שינוי בעיר. רק רשימת אנשים תטפל בבעיות התעסוקה, בחינוך ובצורכי הנוער, בבחורי הישיבות ובנוער שברחובות. רק רשימת אנשים תדאג שכל ילד וילדה בעיר ייכנסו לכיתה א' ויתחילו את שנת הלימודים בזמן. רשימת אנשים תשנה את סדרי העדיפויות, התושב במרכז. רשימת אנשים תעצור את שיטת הקומבינות והמקורבים ותפעל באופן שוויוני לטובת כולם. תיצור הזדמנויות חדשות ותביא לסגסוגה של העיר. אנשים, רשימה של כולם. בכ"א חשוון בוחרים אנשים.